אני מחפשת את מעברת תלפיות. האזור הזה, כל זה. כל זה היה מעברה כן, פעם? כן. איפה בדיוק? הנה, כל זה. מפה עד למעלה. מה, כל כך גדול? כן. אלי הבניינים רק אחרי 67 זה בנו. פה לא היה שום דבר. שמו אוהלים והתחילו להביא את כל העולים. לאוהלים האלה. שירותים היו בחוץ, מקלחות, הכל היה. לא מים חמים ולא שום דבר. בגיל 3 חודשים הגיע אבא שלי, יחד עם 4 אחיו וההורים שלו, למעברת תלפיות. באותה שנה הגיע מספר העולים ששוכנו במעברות לשיא של כל הזמנים, 220,517 אנשים. הם חיו באוהלים, בחורף שקעו בבוץ, בקיץ הזיעו בתת תנאים סניטריים. הם נחשבו לעודף של העולים שלא הצליחו להיקלט בכוחות עצמם. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. 1963 נחשבת לסוף עידן המעברות הפורמלי. המעברות אולי נעלמו, אבל העמדה הערכית של ממשלות ישראל שמתייגת אנשים עניים כעודף וככישלון עדיין איתנו. העוני הוא לא כישלון אישי. יותר קל לנו לראות את הליקויים ואת הפתולוגיות של הפרט. התפיסה בציבור הרחב היא תפיסה שיש לעניים איזה שהן תכונות ייחודיות שהופכות אותם לעניים, שמסבירות גם למה הם הגיעו לעוני וגם למה הם לא מצליחים לצאת מעוני. כביכול, אם התכונות שלהם היו שונות, ההתנהגות שלהם הייתה שונה, הם היו עושים את מה שנראה למי שלא חי בעוני, פשוט בחירות רציונליות, והיו מוצאים את דרכם החוצה. כל החיים נשאר פה, במעברה הזאת, באוהל הזה, בלי שום דבר. וכששאלתי אותו, כשהיו לי ילדים, אבא, מה עשית עם כל המשחקים שלך, עם כל הדברים שלך? איפה שמת אותם באוהל? מה, לא גנבו לך, לא לקחו לך? אז הוא אמר לי, דנה, אם היה לי עיפרון, אם היה לי עיפרון, זה היה הרבה. הייתי עשיר. בקושי היה לי בגדים, בקושי היה לי נעליים. לא היה לנו כלום מכלום. חוזה בין האדם למדינה. המדינה היא זו שצריכה לדאוג לרווחה של האדם. והיא קיימת פה בשבילנו, ולא להפך. ישראל חתומה על אמנה לזכויות כלכליות, חברתיות ותרבותיות. זו אמנה בינלאומית שחתומות עליה מרבית מדינות העולם. והיא בעצם קובעת את החובות של המדינה בתחום של זכויות הכלכליות, החברתיות והתרבותיות, ואני חושבת שצריך להמשיך ולדרוש ממדינת ישראל למלא את החובה שלה ביחס לאנשים שגרים כאן. ממש שהיה בתודעת עוני כל החיים שלו, כמו שורד, כמו ניצול שואה בעצם. הוא לא הצליח אף פעם לצאת בראש שלו מהמצב הזה שהוא חי בעוני. גם שכבר היה לו, גם שכבר היינו יותר מסודרים, הילדים הכל היה בסדר. הוא עדיין חשב שהוא גר כאן, במעברה הזאת, בצריף הזה. ואני לא יודעת, אני ממש רק לאחרונה חושבת על זה, שזה כל כך אחריות של המדינה. עוני זה הפרה של זכויות אדם. זה לא רק כשלים מקומיים, זה תוצר של מדיניות שהיא לא מודעת לעוני, ולכן היא באמת עיוורת לכל החסמים והמכשולים האלה בתחום הדיור ובתחום החינוך ובתחום הבריאות ובתחום הרווחה האישית. וזה גם הפרה של הזכות לכבוד. התפיסה הבסיסית הייתה שזכויות אדם אלה זכויות אזרחיות, זכות להפגין, זכות חופש הביטוי, זכויות שקשורות להליך הדמוקרטי, וזה לקח לא מעט שנים להבין שאי אפשר לעשות את ההפרדה הזאת, זה הכל קשור יחד ואין היררכיה של מה חשוב יותר או מה חשוב פחות, כי מי שרוצה לחיות במדינה דמוקרטית שמגינה על זכויות אדם חייב לדאוג לשוויון, לדאוג לרווחה חברתית-כלכלית, לצדק. Thank you.